כיצד יהיה האדם שמח וטוב לב ונאהב על ידי הבריות? במה אנחנו יכולים למצוא חן, חן בעיני הבריות? בוודאי כל אדם רוצה למצוא חן בעיני הבריות. איך אנחנו זוכים לזה? אומר רבנו, אם אדם משתדל ומתאמץ לדון כל אדם לכף זכות, לראות בכל אדם את הנקודה הטובה שיש בו, ומה שהוא רואה שהוא לא טוב באדם, לדון אותו לכף זכות, שמי יודע איך הוא גדל, מי יודע מה עבר עליו, מי יודע מה שורש נשמתו, מה הניסיונות שלו בחיים. לכן הוא לא מסתכל בעין מחמירה ופוגעת גם באדם שלא מתנהג בסדר. כולנו לא מתנהגים בסדר בכל אחד במקום שלו, בזמן שלו ובמצבים שלו. כאשר אנחנו לומדים לדון לכף זכות ומשתדלים, ולדון לכף זכות זה עבודה בתוך האדם, אף אחד לא יודע את זה. זה הכל בתוך העולם המחשבות שלנו. איך אנחנו מסתכלים, לא צריך להגיד את זה אפילו. מה שעובר בתוכנו. אומר רבנו, על ידי שאדם דן לכף זכות ומשתדל להסתכל בעין טובה על כל אדם, על ידי זה נהיה, מוצא חן בעיני בני אדם. ונהיה נאהב על הבריות. על ידי שהוא מסתכל בעין טובה, כנגד זה משמיים, מה גומלים לו, נותנים לו במתנה טובה שימצא חן בעיני הבריות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.